היא מרצה ותיקה אצלנו ברידמן, תזונאית, קיניסולוגית, תדבר על האספקטים האלה במחלות שאנחנו מדברים עליהם. בבקשה. אני רוצה להוסיף עוד משהו, שאני גם עושה אבחונים וטיפולים על ידי ביו-אורגנומי. ביו-אורגנומי. שיטת ניתוחים של רפי רוזן. אבל אני אשים דגש על הטיפול התזונתי בשתי המחלות. הטיפול שלי הוא טיפול דו-כיוונתי. זאת אומרת, גם לטפל בסיבות של המחלות וגם לטפל בכל הסימפטומים כמה שאפשר. מה שברור זה חשוב לטפל בסטרס. לא משנה אם הסטרס הוא אחד הסימפטומים של המחלה, אחד הטריגרים של המחלה, או הסיבה הראשונה של המחלה. זאת אומרת, חשוב לטפל במנגנון של היפותלמוס, ההיפופיזה, האדרנלס וכדוריות דם לבנות. אוקיי, מה אני מקבלת? מה המנגנון? ההיפותלמוס מפרישה הורמון בשם CRF. ההורמון הזה מקדם הפרשת ה-ACTH, וה-ACTH מקדם הפרשת ההורמונים של בלוטת יותר את הכליה, כולל הורמון הקורטיזון. אז חשוב לבדוק בבדיקות דם את ריכוזי הקורטיזול וריכוזי ה-DHEA. יש קשר הפוך, משוב שלילי בין ריכוזי ה-DHEA והקורטיזול. DHEA? DH. מה הפירוש? דהידרו, אני תמיד שוכחת, דהידרו אסטר אנדרון, הוא אחד האנדרוגנים, לא? הוא נוצר מכולסטרול בבלוטת האדרנל, ובאופן טבעי הוא הופך לטסטוסטרון ולאסטרוגן. והריכוזים יורדים עם הגיל. ליזי אמרה שהמחלה יותר נפוצה אצל נשים. לפי פרויקט מחקר גדול בבית ספר לרפואה בג'ונס הופקינס בבולטימור, מצאו ש-90% מהנשים שסובלים או מצ'יקונית או פיברומיאלגיה, יש להם גם ריכוזי קורטיזול מאוד מאוד נמוכים. וזה סימן שהאדרנל במצב האדרנל. נמוך דווקא קורטיזול? כן. קורטיזול נמוך בדם. ובשתן? גם למור. לפעמים במוח זה יכול להיות יותר גבוה, אבל אנחנו לא יכולים לבדוק את זה. למה זה כל כך חשוב? קורטיזול מופרש כתגובה תקינה לסטרס, גם סטרס חיובי. ויש לו כמה תפקידים חוץ מהטיפול לסטרס. הוא קובע את הפרשת האינסולין,
כתוצאה של עליית ריכוזי הגלוקוז בדם. מה זאת אומרת? כשהקורטיזול נמוך, ויסות ריכוזי הסוכר בדם לא תקין. כשהגלוקוז עולה בדם, הוא לא גורם הפרשה האינסולין התקינה, אז הגלוקוז לא נספר. מה התוצאה מזה? התאים לא מקבלים מספיק גלוקוז, ריכוזי ה-ATP יורדים, והאדם עייף. אבל למה רק אם אני אעדיף לתקבים, אני אעדיף לתקבים, אני אעדיף לתקבים. כן. אבל יש גם קורטני אינסולין בתאי המוח. אביגיל, את יכולה לראות פעם על המנגנון, קורטיזול יורד. קורטיזול אחראי על ויסות היחסים בין אינסולין לבין סוכר בדם, וגלוקוז בדם. כשהוא נמוך מדי, זה יכול לגרום ריכוזי גלוקוז לא מאוזנים. ואז גלוק חומרים לא תקבלו. איתי, זאת אומרת, והתוצאה מזה, עייפות, חולשה. נכון, אין להם סימנים, אמרנו שבפיברו אין סימנים. בדם יש סימנים. נכון, לפיברו יש סימנים? כן. עוד משהו מאוד מאוד חשוב, זה הקשר, לא תמיד, אבל אצל אחוז גדול מהמקרים, הקשר בין קורטיזול נמוך וכדוריות דם לבנות נמוכות, כן. למה זה קשור למנגנון הזה? גם הכדוריות דם הלבנות מפרישות ACTH. זה לא נכון שהאדרנלס מקבלים ACTH מהמוח בלבד, אלא מכדוריות דם הלבנות. כלל הכדוריות יש מרכיב מוכנן. פרלימפוסיטים. יש להם קולטני ACTH בממברנות שלהם. אז אם אנחנו רואים שהקורטיזול נמוך וריכוזי כדוריות דם גם נמוכים, חלק מהטיפול, זה טיפול בוויטמין C ואבץ, שניהם פיוניים בייצור הכדוריות דם הלבנות וגם הנוגדנים שלהם. פלוס ויטמין B3 בצורה הזאת, ה-NFN. וויטמין B5. זאת אומרת, השילוב של ויטמין C, ויטמין B3, ויטמין B5 ואבץ יכול לשפר את פעילות האדרנלס וגם לשפר ריכוזי הכדוריות דם הלבנות, כן. אבל יש גם B-complex שמכיל ויטמין C. אם מישהו דואג לזה, הוא יכול לקחת את ה-B-complex בבוקר וה-C בצהריים. כן, לגבי ה-B3NFN, ש- 500 מיליגרם.